60 עד 90 שניות מתחת למים. נשימה עמוקה, הנה מתחילים. קרקעית הים עשויה להיראות ממבט ראשון קצת משעממת, אך אם נקדיש לה רגע נוסף, נמצא בסיפורים מעניינים רבים. אחד מסיפורים אלו הוא על דג ממשפחת המוליטיים, בשם בינתן פורסקל. הבינתן הוא דג קרקעית המחפשת מזונו בעזרת זוג בינים, ומכאן שמו. הבינים הן תוספות אור רגישות למגע ולחישה כימית, העוזרות לבינתן לחפש בתוך החול או מתחת לאבנים חסרי חוליות קטנים לטריפה. השם פורסקל הוא אות כבוד לחוקר הטבע השוודי פיטר פורסקל, שהגדיר את הבינתן לראשונה. סימן העיקר של בינתן פורסקל הוא נקודה שחורה בבסיס זנבו. הבינתנים נעים בדרך כלל בקבוצות קטנות על פני הקרקעית ונוברים בחיפוש אחר מזון. הרגישות הגבוהה של הבינים מאפשרת לבינתן לברור בין מזון טעים לסכנה תת-קרקעית. לעתים נראה לצד הבינתן דגים אחרים המנסים לתפוס משלל החיפוש, ולעתים הבינתנים מצטרפים לתמנון לצייד משותף, מנצלים הזדמנות לטרף קל. בינתן פורסקל הוא דוגמה למאגר לספסי, מים סוף לים תיכון. הסבר נוסף תוכלו לשמוע בפרק מיוחד שהכנתי על הגירה לספסית, קישור יחכה לכם בתיאור הסרטון.